אנחנו היום בעזרת השם נדבר סוגיה מרתקת, סוגיה מיוחדת במינה, לכבוד יום הכיפורים, ויהיה לנו גם מזה בעזרת השם חיזוק. אנחנו היום נצא לחקירה יפה, האם ביום הכיפורים יש יצר הרע לעבור עבירות, או שביום הכיפורים אנחנו כמו מלאכי השרת, לא שייך אצלנו את המושג של יצר הרע ביום הכיפורים. זה בעצם נפתח היום בשאלה הזו. אז אני חושב שיש כמה ראיות לדבר הזה, והראיה הראשונה מהגמרא במסכת פסחים בדף נון ג' עמוד ב'. הגמרא במסכת פסחים בדף נון ג' עמוד ב', הגמרא הביאה שמה לגבי הדלקת נר ביום הכיפורים, האם מדליקים נר בליל יום כיפור או לא? צריך נר לכבוד יום הכיפורים או לא צריך? הגמרא אומרת שמה, מקום שנהגו להדליק בליל יום הכיפורים, מדליקים את הנר לכבוד יום הכיפורים. מקום שנהגו שלא להדליק, לא מדליקים. עכשיו, בזמן הזה, כבר כולם נוהגים להדליק, ולכן מרן כותב בסימן תו רשיוד, סעיף א' הוא מביא את ההלכה הזו של מקום שנהגו, מקום שלא נהגו. בסעיף ב' יש מי שאומר שמברכים על ההדלקה, וכך אנחנו נוהגים. אחרי שכבר נוהגים להדליק את הנר בליל יום כיפור, ממילא גם אנחנו מברכים על זה, כי יש בזה עניין של שלום בית. אבל כשאנחנו מעיינים שם בגמרא במסכת פסחים, דף נון ג' עמוד ב', מה הטעם בין של אלו שנוהגים להדליק את הנר בליל יום הכיפורים? ומה הטעם של אלו שנוהגים שלא להדליק את הנר בליל יום הכיפורים? שניהם זה מאותו הטעם. אחד מהחמש עינויים שיש לנו זה איסור תשמיש המיטה, וכך נפסק להלכה בסימן תו רשתתו בסעיף א'. ממילא, אומרת הגמרא, מקום שנהגו להדליק את הנר בליל יום כיפור, אומר למה? כיוון שאסור לקיים מצוות עונה מול הנר, ואדם שעושה מול הנר, חס ושלום, כתוב, אב ילנה בנים נכפין, איפה יתירו? גם זה הגאון רבי יוסף חיים כתב, שיתירו רק בחתן, בליל חופתו וכו'. על כל פנים, מה ראינו שמה? שמה הטעם שנהגו שלא להדליק את הנר? מה הטעם שנהגו שכן להדליק את הנר? אלו שנוהגים להדליק, בשביל שיהיה נר, ועל ידי שיש נר, הוא לא יכול לקיים את ה... את הדבר הזה, וממילא הוא מקיים את ההלכה, את אותו איסור של ועיניתם את נפשותיכם, שאחד מהעינויים זה איסור של תשמיש המיטה, בזה שהוא מדליק את הנר, ממילא הוא לא יבוא לדבר הזה, הוא לא יבוא לידי רגל עבירה. אותו דבר לטעם של אלו שנוהגים שלא להדליק. אלו המקומות שנהגו שלא להדליק את הנר בליל כיפור. למה נהגו שלא להדליק? שאם הוא ידליק את הנר, הוא יראה את אשתו. ואם יבוא יראה את אשתו, יתאבל לדבר עבירה. לכן ההגו שלא להדליק את הנר, שככה יש חושך בבית, לא רואים אחד את השני, וממילא לא מתפייסים, לא זה, לא מתקרבים, וככה נשמרים. רואים, בין לפי מקומות שנהגו להדליק את הנר, בין אלו המקומות שנהגו שלא להדליק את הנר, שניהם בעצם בשביל שלא יבוא לידי איסור של תשמיש המיטה. ריבון אלמה, אם אין לאדם יצר הרע ביום הכיפורים, מה אכפת לי? נהגו להדליק, לא נהגו להדליק. מי שרוצה שידליק את הנר. מי שלא רוצה להדליק את הנר, שלא ידליק את הנר. אם צריך להדליק נר לכבוד יום הכיפורים מצד קדושת היום, הנה חינם היא תדליק. אם לא צריך להדליק את הנר מצד קדושת היום, אל תדליק. אל כוחך, לכאורה מהגמרה הזו במסכת פסחים, דף נון ג' עמוד ב', ומראה נביא את זה בהלכה בסימן תו רשיות, גם בסעיף א' גם בסעיף ב', מפה מוכח לכאורה שיש יצר הרע של תאוות גם ביום הכיפורים. זה הראיה הראשונה שיש כאן בסוגיה הזו. יש מה עוד מה להתווכח עם הראיה הזו? קודם כל אני אציג את הראיות של הדבר הזה. הראיה השנייה, אז השאלה, יש יצר הרע ביום כיפור או אין יצר הרע ביום כיפור? טוב, לך פשוט שיש, אנחנו עכשיו, הנה, הוא חולק עליך, הוא אומר אין סמך מהם. טוב, אז בוא רבותיי, בוא אנחנו נהיה חכמים, אחרי שאנחנו נדון בסוגיה, ואז נראה את כל הראיות וכל ההוכחות שיש לכם, בטח מכל מרחבי התלמוד. אז ראיה ראשונה לכאורה מוכרח,
שיש יצר הרע גם ביום הכיפורים. ראיה שנייה מהגמרא במסכת יומא בדף י"ט עמוד ב' למטה, כף עמוד א' למעלה. וזה בעצם אפשר להגיד אחד השורשים של הסוגיה שאנחנו לומדים, זה בסוגיה שם. מה כתוב שם בגמרא? המשנה שם בדף י"ט עמוד ב' מביאה שהיו עושים כל מיני תצדקה, כל מיני תחבולות בשביל שהכהן הגדול לא ירדם. רבנו, אפשר לחבות את המעבר מולי. תודה רבה. היו עושים ביום הכיפורים כל מיני תצדקה, כל מיני תחבולות בשביל שהכהן הגדול לא ירדם. ולא רק זה, לא רק שלא ירדם, גם היו מונעים ממנו, כתוב לפני כן כבר בדף י"ח, שהיו מונעים ממנו כל מיני דברי מאכל. בירושלמי כתוב שלא רק מאכל שמביא את האדם לידי תומת קרי, אלא גם מאכל שמביא את האדם לידי זיווה, כגון מה? כגון אתרוג, אמר שמואל. גם אתרוגים, היה רוצה לאכול בערב יום כיפור, לא נותנים לו לאכול אתרוגים. למה? אומרת הגמרא, שמואל מבין גדול ברפואה היה, עשייה דברבי. שמואל אומר, האתרוג הוא מחמם את האדם, והוא יכול להביא אותו לידי זיווה. אז בין תומעת קרי, בין תומעת זיווה, היו מונים ממנו כל מיני סוגי מאכל. עושים כל מיני תחבולות. עכשיו, לא רק שמשבעה ימים קודם הכיפורים היית מפריש אותו, כמו שכתוב במשנה ביומה, פרק א', משנה א', בדף ב', עמוד ראשון. לא רק היית גורם ממנו לא לבוא לידי כל מיני מאכלים שמחממים אותו. לא זו בלבד, אלא גם בלילה ביקש להתנמנם, לא נותנים לו להתנמנם. מה כתוב שם במשנה? ומעסיקים אותו כל הלילה, מעסיקים אותו עד שיגיע זמן שחיטה של קורבן תמיד של שחר. מה היו מעסיקים אותו? משחקים איתו סטנגה? מה מעסיקים אותו שם? הגמרא שואלת, וכיצד היו מעסיקים אותו? מה היו עושים לכהן הגדול? אומרת הגמרא, תנה, כתוב בברייתא, לא היו מעסיקים אותו לא בנבל ולא בחינור, אף על פי שאין שבות במקדש. ואם אין שבות במקדש, זה היה מותר לנגן, כי זה רק דרבנן. בכל זאת כבר הקשה את הקושייה הזו, הגאון בעל הרעה דרבנן על גזי, ועוד העריכו בזה. אז תרצו האחרונים, שאף על פי כן, במקום שאתה יכול להעיר אותו ולגרום לו עניין אחר, אז אתה לא בידיים בדווקא. אפילו שלא גזרו שבות במקדש, אם אתה יכול למעט באיסורים, אז אתה ממעט באיסורים. מה היו עושים? לא מעסיקים אותו לא בנבל ולא בכינור, אומרת הגמרא בברייתא, אלא בפה. כלומר, איך היינו גורמים לו להיות ערני? על ידי שהיינו שרים לו כל מיני שירים נפלאים בפה. עוד מעט נראה איזה שיר היו שרים לו, ולמה היו שרים לו את אותו השיר. אבל זאת אומרת, איך היו מעסיקים אותו כל הלילה, עד שיגיע הזמן הקרבה תמיד של שחר, מלבד מה שהיו קוראים לפניו בספר דניאל, ובדברי הימים, ובאיוב, כל זה, מלבד זה, גם היו מעסיקים אותו בשירה, שירה בפה, היו שרים לו. אני חושב שזה המקור למה שמרן כותב בשולחן ערוך בסימן תו רשיות סעיף וו. מרן בשולחן ערוך כותב שנוהגים ללון בבית הכנסת בליל יום הכיפורים. אני לא יודע היום כמה נוהגים בזה, ואם נוהגים בזה, מסתמה זה רק מעט מן המעט, אבל עוד לפני 30 שנה אני זוכר בבית הכנסת שמץ צדקה, היינו מתפללים שם כילדים, והיינו נשארים שם בלילה בבית הכנסת ללון. עד לפני 30 שנה עוד היה דבר כזה. אני לא יודע היום אם יש עוד דברים כאלה שיש לנו. אחר כך בבחרותי, כשהיינו בישיבה, אז הייתי נשאר על הספסל בבית המדרש. לא מעט עד שבעיר אדם, אתה מבין? אבל בכל זאת, זה היה ככה, היו ישנים בבית הכנסת. איך היו ישנים בבית הכנסת? הלא למדנו משנם ברייתא מפורשת, במסכת מגילה בדף כ"ח, וככה למדנו גם כן בשולחן ערוך בסימן קנון א', אין ישנים בבית הכנסת. יום כיפור לא מצאת לך מה לעשות, רק לישון בבית הכנסת? מה אומר השולחן ערוך? לפי שהיו אומרים שם שירים ותשבחות. ליבי אומר לי, מאיפה המקור הזה שהיו משרים שירים ותשבחות? התפללת תפילת ערבית, אמרת שירי רבי יהודה הלוי, השתחוו להדרת קודש, הר אריאל, קודש אריאל, אתה שר ואתה משורר ואתה אומר סליחות ואתה מתפלל ואתה בוכה. נגמרה התפילה, איפה אתה הולך עכשיו? הולך לישון, הולך לנוח,
כתוב בשולחן ערוך לא, נשאר בבית הכנסת לשורר שירות ותשבחות. היה מעשה במרוקו. כך מספר ראש ישיבת המקובלים של בית אל, שהחי למעלה ממאה שנה, הגאון הקדוש רבי מסעוד הכהן אל חדד. בכך גם הביאו עוד כמה מהמחברים, רבי משה ממן ועוד, הביאו בספרים שלהם. מעשה, משל, מה היה במרוקו? מה היה שמה? היה מלך מרוקו, היה אוהב שירה. כל המלכים, ישנים עד 3 שעות, 4 שעות ישנים, ואני כבר קם לעבוד את הבורא יתברך, כך אמר דוד המלך בברכות דף דלת עמוד א'. הם שוררים וחנגאות. תמיד הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, השתבח שמו, ברכה בקול, מכל קול, בקול תרתי משמע, בקול עם קוף, בקול עם קף. כמו שהגמרא אומרת בחולין, הגמרא אומרת בחולין, נ"ו עמוד ב', נ"ז עמוד א', הגמרא אומרת, מה הפירוש? הוא עשך ויכונניך. הגמרא אומרת, מה זה ויכונניך? שני פירושים. בפירוש השני, הגמרא אומרת, ויכונניך, שהקדוש ברוך הוא עשה, בפרק אלו טרפות, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה, שבעם ישראל יש הכל. יש כהנים, לוויים ישראלים, מלכים, תלמידי חכמים, בנאים, חכמים, גאונים, הכל, מה שאתה רוצה. מנגרים ועד נפחים וכל הסוגים בכל הצבעות והכל, בעם ישראל יש הכל, את כל התכונות. אתה לא צריך להביא ערבי שיבוא יעבוד בשבילך, יתקן לך את הצנרת. למה? כל פעם שתביא אותו תוך כל כמה חודשים תביא אותו עוד הפעם. אני רק בשנה הזאת, אתם יודעים, בשנה האחרונה חולפת, אתם יודעים כמה פעמים היינו צריכים להביא מישהו שיפתח לנו את הצנרת? כל פעם ערבי. מי מביא אותו? הבעל המזכיר של הדירה, אז הוא מביא כל פעם ערבי. בכל תקופה, עוד פעם חוזר. בטח. מצווה בחזרת. כל פעם זה בא. אבל הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, אומרת הגמרא בחולין ז' עמוד א', הביא לנו חכמים בעם ישראל, יש להם עבודה טובה. העבודה של היהודים זה עבודה טובה. אם אתה רואה עכשיו בא אצלך מישהו, אפילו לא ערבי, אם עשה לך עבודה מעקף, לא טובה, מה אתה אומר? מה עשית לי עבודה ערבית? תעשה עבודה טובה, עבודה נקייה, שלא תהיה מלאכת רמייה, שילם לך, מה אתה תופס את הרגליים ואתה בורח? תהיה אחראי על מה שאתה עשית. יום אחד היה איזה נגר, עשה לנו את המטבח. אבל בטח, הביא וקיבל, תבינו תקילין. והשאיר את הטלפון, מתי שתרצו, אני זמין 24 שעות כל פעם. היינו צריכים לתקן פעם שם איזה משהו, חפש אותי בסיבוב, אדוני. זה אדם צריך לעשות, על זה תשובה. ימים האלה, עשרת ימי תשובה, יעשה תשובה גם על הדברים האלה. והנה היה מעשה שם במרוקו. המלך הזה היה יושב עם החינגאות ומחפש אדם שיודע לנגן טוב בכינור, אדם שיודע לשורר יפה. והנה, מצאו שם נגן יהודי. גם יודע לנגן יפה בכינור וגם יודע לשורר שירים. הביאו אותו שם לבית המלוכה וכל פעם היה שר. והמלך היה מתענג, היה לו רגש בקול שלו, כל כך שר מדויק, כל כך שר יפה, המלך היה מוציא 100 פרנק, מוציא 100 פרנק, אומר למשנה למלך, זה תלך תביא לכנר הזה היהודי, איך שר יפה? אמר, כבודו, כבוד המלך, אני אלך אתן לו, אבל מהמאה האלה אני לא מגיע לי משהו? אמר לו, בסדר, קח מה שאתה רוצה מזה. מה עשה? כמה שאני רוצה? לקח עצי, לקח 50 אליו. לקחת, זה נשאר עכשיו 50, העביר את 50 האלה לסגן שלו, מביא את זה לסגן, אומר לו, תראה, המלך ביקש שאתה עביר את זה לאיפה? לאותו כנדר. אמר, ככה? אמר, בסדר. אבל אומר, כבוד המלך, המשנה למלך הביא לי פה 50 להביא לו, תגיד, ומה איתי? אמר, קח לך גם על החשבון. הקיצור, הוריד משם 10, משליח לשליח, עד שהגיע לידיים של הכנר היהודי, היה לו 2-3 פרנק כל פעם. הוא בא מסכן, שער, שעה, שעתיים, שלוש, קום לקבל תבינו תקילין, מה מקבל מזה? שעריות. והנה יום אחד היה ערב כיפור. ערב כיפור הגיע. קרא לו המלך, במקום ללכת להגיד סליחות, המלך אומר לו, בוא אצלי, תבוא תנגן לי עכשיו לשיר. מה יעשה? פיקוח נפש. מה ישיר עכשיו? ערב יום כיפור. איך ינגן לו עכשיו בבית המשתאות? מחר, קדוש ברוך הוא, כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תטהרו. כי ביום הזה יכפר,
ראשי תיבות בחייה, אני עכשיו צריך לבכות לבורא עולם על העוונות שלי, על החטאים שלי, איך עכשיו אני אלך ישיר? אבל מה נעשה? פיקוח נפש, דינה דה מלכות הדינה. הלך לבית המלוכה, הגיע שם, חשב, מה עכשיו אני אשיר לו איזה שיר? פתח את המחזור והתחיל לשיר, לך אלי תשוקתי, בך חשקי ותאהבתי. וככה התחיל לנגן את הניגון הזה, זה לא כמו אנחנו מנגנים פה בירושלים, יש להם ניגון אחר, המרוקאים. יש פה מרוקאים בקהל? טוב, בית הכנסת בלי מרוקאי אחד, איך יכול להיות? טוב, אין כאן מרוקאים, אם היה הייתי שר לכם במרוקאי. בכל אופן, יש הרבה ניגון, הרבה ניגונים יש. רבי שלום? איך אתם שרים לחיילי תשוקתי? אתה זוכר או כבר אתה לא מתפלל עם המרוקאים? נו, תעשה לנו. אתה רק תתחיל, אני אמשיך. אני אמשיך אותך. רק תזכיר לי את הניגון, איך מתחילים אותו. רק את השלוש מילים הראשונות, אני אמשיך את הכל. אתה לא יכול. בסדר? טוב. אז זה ככה היו מנגנים, היו משוררים, והיו מבקשים. וככה המלך, 45 בתים, היה, הוא מנגן, לך אלי תשוקתי. בואו ננסה לחזור. אני אנסה לזכור את זה. אם אני אזכור תוך רגע, אני אנגן לכם אותו. טוב, אני לא זוכר. אם ינגנו את ההתחלה, אני מכיר. לא, זה ניגון אחר. עיראקי זה בכלל, איפה נסעת עלינו? אז זה לך אלי תשוקתי, בך חשקי ותאהבתי. היו מנגנים, היו משוררים את זה, וכולם ככה היו בוכים, בוכים ומתרגשים. אמר לו המלך, תשמע, כזה ניגון אתה שר? כזה דבר יפה אתה שר? מה אתה רוצה אני אתן לך? מה שתבקש אני אתן לך. זה יהודי חשב. אמר לו, אני רוצה עכשיו שהמלך יחתוך 1,000 עצים מהיער ויביא לי. אמר, 1,000 עצים מהיער אני אביא לך? חשב המלך אמר, תראה זה, איך עשיתי את הטעות הזו? אבל מה אני אעשה? אני כבר אמרתי, מה אפשר לעשות? וכיוון שאמרתי, לא יכול לחזור בי. אבל מצד שני, הוא אמר ביזיון למלך. אמר לו, תשמע, אתה עכשיו, במקום לקבל 100 פרנק כל פעם, אני נותן לך 100 מלכויות. לא, במקום 1,000 עצים אתה רוצה, תקבל 1,000 מלכויות. אמר, טוב, אין בעיה כבוד המלך, אני מגיע לי 1,000, בעיה. אבל אני רוצה בדין, תביא בדין. אמר, לא בסדר. הביא, שמו בדין, הביאו את כולם. אמר, אני יש לי טענה, מה הטענה? אומר, אדוני המלך, כל פעם שאני בא לשיר, הרי את התשלום, אנחנו מתחלקים פה כולם ביחד. אתה מביא לי 100 פרנק, מזה אני מקבל 2-3 פרנק. אז קודם כל, המשנה למלך כל פעם לוקח חצי, אז תן לו 500 מלכויות. אחר כך, הסגן שלו לוקח עוד גם הוא תיתן לו. אומר, אז מה אני נשאר לי? כולה 2-3 מלכויות, בסדר. כבוד המלך, הנה אני מוכן ומזומן. אמרו, תשמע, הוא צודק. קיבל 2-3 מלכויות ונפטר לבית שלו לחיים טובים ושלום. אומר, רבי מסעוד הכהן אל-חדד עליו השלום, והסבירו עוד רבי משה ממן, אומר, זה אנחנו מגיע ליום כיפור, קדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים לו, ריבונו של העולם, אבכי יאב עניותה לעם ישראל, מה נתת לנו? אומרת הגמרא, הגדף תת עמוד ב', נתת לנו עניות? אז אם כן, גם בעוונות, גם כן, מי אמור לקבל את התשלום איתנו ביחד? אל אומות העולם. אז מה אנחנו צריכים לקבל? 2-3 מלכויות. זה אנחנו יוצאים ידי חובה בערב כיפור, הולכים לגבי, שהשמה שיתן לנו על הגב, באנו באש ובמים, הולכים עושים מלכויות באש, אחר כך הולכים לטבול במקווה ויוצאים טהורים. אז ככה ריבונו של עולם, ככה אתה מוחל לנו. על כל פנים, כתוב שם בגמרא, שהיו נוהגים לשורר, אז אני חושב שמפה יש מקור למנהג הזה, שהיו משוררים שירות ותשבחות בליל יום כיפור. יש פה ראייה מהגמרא, שהגמרא אומרת שלא היו עושים את זה בנבל ובכינור, היו מעורים אותו, אלא היו מעירים אותו, עם שירה בפה. הזכר לזה, לזכר למקדש, היו שרים, גם אנחנו נשארים בבית הכנסת, ולנים שם ומשוררים בשירות ותשבחות. מה היו אומרים שמה? איזה שיר היו משוררים? אומרת המשנה, היו אומרים שמה את הפסוק בתהילים, פרק קוף חף זין, פסוק ב'. הפשטות, שהיו אומרים רק את הפסוק הזה. יש רוצים לפרש את כל המזמור.
אבל הפשטות שהיו מפרשים רק את הפסוק הזה. מה הפסוק הזה שהיו אומרים? אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו, בונב בו. מה הכוונה? למה היו משוררים את הפסוק הזה? מה העניין שהיו משוררים את הפסוק הזה? גם בירושלמי ביומה, בפרק א' הלכה ד', בדף ז' עמוד א', בדפוסים החדשים זה בדף ט' עמוד א', כתוב שלא רק שהיו משוררים את הפסוק הזה, אלא כשהיו מונעים ממנו את כל הדברים שמחממים את גופו של האדם, גם אז היו מבקשים ואומרים את הפסוק הזה, אם השם לא יבנה בית שם עמלו בונב בו. וכתוב שם בפני משה שזה היה תפילה שלהם, של הכהנים, ריבונו של העולם, תשמור לנו את הכהן הגדול שלא יבוא לידי טומאה. ראשי שם ביומה י' ת' עמוד ב' למטה מסביר לנו למה היו אומרים את הפסוק הזה, אם השם לא יבנה בית שב עמלו בונב בו. אומר ראשי, כלומר היזהר בעבודתך שתהה לשם שמיים, שתהה לרצות, שאם אינה רצויה אין תורחך עולה לכלום. אומר ראשי, שב עמלו בונב בו בחינם יגעים בבניין שלא יתקיים. מה היו אומרים לו? תיזהר שהעבודה שלך ביום הכיפורים תהיה לשם שמיים. מה היה עושה הכהן הגדול? כל ספר עבודה, כל סדר עבודה, אתה קוננת, שאנחנו אומרים בני ספרד, או האשכנזים שאומרים אמיץ כוח, או הרמב״ם, מה שסיכם לנו את ההלכות בהלכות עבודת יום הכיפורים. בגאון האדרת כותב, בצוואה שלו נפש דוד, שהיה לומד בליל יום כיפור אחר התפילה, היה לומד בדברי הרמב״ם בספר עבודה, בספר הלכות עבודת יום הכיפורים. עוסק בהלכות עבודת יום הכיפורים. ונשלם מאפרים שפתנו. כשאתה קורא את סדר העבודה של סדר עבודת יום הכיפורים, והלב שלך מתלהב לקדוש ברוך הוא, מה אתה קורא שם שהיו אומרים לו, יזהר בעבודתך שתהיה לשם שמיים. כמה עבודה היה לו? כמה טבילות וכמה קידושי ידיים, וכמה קורבנות היה עוסק, וכמה הכל היה צריך להיות בזריזות. כל עבודת היום הייתה בכהן גדול. אם יש לך עבודות במקדש, שיש לך הקשרות בכל מיני כהנים, ביום כיפורים העבודה היא צריכה להיות על ידי הכהן הגדול, אם לא, לא יצאו ידי חובה. בכמה וכמה דברים שהכל זה לעיכובה, אם הכהן הגדול לא עשה אותם בעצמו, הרי זה לעיכובה, עבודת הכהן הגדול ביום הכיפורים. מה אומר רשי? היו אומרים לו שתהיה עבודתך לשם שמיים, כל הכוונה שאתה עושה עם כל הקרבת הקורבנות, וכל העבודה שלך תכוון שהכל יהיה לשם שמיים, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים, שתהה לרצות, שזה יהיה בשביל לרצות את הקדוש ברוך הוא. למה? שאם אינה רצויה, אין תורחך עולה לכלום. מה יעזור כל התרחה שלך אם זה לא עלה לרצון? לשם שישה דברים, הזבח נסבח. לשם אישים, לשם עולה, לשם זה, לשם, לשם. אבל אם לא עשית את זה לשם שמיים, אם לא עשית את זה לכבוד לשם שמיים, יכול להיות שאתה עכשיו מה? מקריב את הקורבן. יש לך מחשבת פיגול, אהת, פוסלת לך את הכל. כל העבודה שלך הלכה פייפל. הלכה, זרוק אותה, לא שווה כלום העבודה. אבל תשמע, אבל אני עושה מצוות היום. תראה איך אני תורח בעבודה, ואיך אני מקיים את המצוות כמו שצריך. אף על פי כן, אם אתה לא כיוונת לשם שמיים, ולא כיוונת גם לרצות, ברש"י כתוב שני דברים. האחד, שתהיה עבודתך לשם שמיים, לכבוד שם שמיים, ולא אני הכהן הגדול, אני שנכנס לקודש הקודשים, אני שנכנס לבית המקדש, אני היחיד שמחפר על כל ישראל. לא. דע לך, אתה שליח עדי רחמנה, אתה סך הכל שליח של הקדוש ברוך הוא, אתה עושה את העבודה של עם ישראל, כל נפשות ישראל כלולות ועצורות בתוך הכהן הגדול. כל הנפשות של כל עם ישראל, בשעת העבודה שהכהן הגדול עובד ביום הכיפורים, כאילו אנחנו דוגמה, כמו אדם הראשון, שכל הנשמות כלולות באדם הראשון, ככה גם אנחנו, כל הנשמות שלנו כלולות, ועצורות בתוך הכהן הגדול. אומר רשי, אז תכוון לשם שמיים ושתהה לרצות, כי אם לא כיוונת אז הטרחה שלך הלכה כלום. שב עמלו בונב בו, אומר רשי, בחינם יגעים בבניין שלא יתקיים. כלומר עבודת המקדש, בניין המקדש, אתה יודע במה היא תלויה?
היא תלויה בך, בעבודה שלך, שאתה מכוון לשם שמיים, שאתה מכוון לרצות על, עליך ועל עם ישראל, וחיפר בעדו ובעד ביתו ובעד כל ישראל. הרי יש קורבנות שהכהן הגדול מקריב בשביל עצמו, ויש קורבנות שהכהן הגדול מקריב בשביל ביתו, ויש קורבנות שהכהן הגדול מקריב בשביל כל ישראל. אומר לכן, אומר את המזמור הזה, כותב המהרש"א, כי המזמור הזה בתהילים, שם שב עמלו בוניו בו, על מה מדבר? על בניין הבית. לכן היה אומר את המזמור הזה. שב לכם משכים מקום, ביום הכיפורים באתם למקדש. כן? מאחרי וכן, מאחרי שבת, בכל האוכל לחם עצבים, בכל השנים אתם אוכלים, אבל היום הזה אתם לא, אין בו לא אכילה ולא שתייה. אז מה באתם לעבוד במקדש? למה אתם נעורים בבית המקדש? אלא כל הטעם הוא, אלא כן ייתן לדידו שינה, לנדד את השינה מהעיניים, כי שינה זה אחד מ-60 במיטה. ככה גמרא אומרת ברכות ממזיין עמוד בית. אז עכשיו, יש עניין שאתם תבטלו את, את החלק הזה של המיטה, כי עכשיו זה זמן שלא שייך שליטה של שטן, כמו שנראה עוד מעט, אז לא שייך שינה בזמן של יום הכיפורים. כך אומרת הגמרא שם ביומה. ממשיכה הגמרא ואומרת, מיקירי ירושלים, אם יהיה זמן, אסביר לכם עוד כמה פירושים למה יאמרים גם את הפסוק הזה, עוד כמה דברים נפלאים. מיקירי ירושלים, מה זה יקירי ירושלים? ישיבת יקירי ירושלים. אומר רש"י כותב, מהאנשים החשובים שבירושלים. בכל מקום יש אנשים פשוטים, עמך, יש אנשים חשובים, אנשים מיוחדים. מה היו עושים? מי הם אותם האנשים החשובים? כתוב מפורש בתוספתא, מדויק. בתוספתא כאן ביומה בפרק א', אלו היו בני תורה, אלו היו תלמידי חכמים, שכל ליל יום הכיפורים לא היו ישנים כל הלילה, והיו עוסקים בתורה, ואחרי ומרוב שהיו עוסקים בתורה בכל רעש גדול, היה בית מדרש, שם האש כמרקחה, הכל הברה של הלימוד תורה, היה נשמע עד המקום שהיה יושב הכהן הגדול בבית המקדש, וככה לא יכל לישון, מרוב העסק התורה שהיו לומדים בליל יום הכיפורים. יום אחד מספר החזן במשה חבושה, אומר, באתי במוצאי יום הכיפורים, אומר, העזתי פניי ושאלתי את חכם עובדיה, אמרתי לו, חכם, שמתי לב שהיום בבוקר בתפילה הרב היה קצת בסליחות, ככה מעט, כמו שכתוב אצל הכהן, ביקש להתנמנם, היו מעמדים לו פרחי כהונה שיקו לו באצבע צרידה. כבוד הרב, איך יכול להיות? יום הכיפורים, והרב מתנמנם בסליחות, הרב מתנמנם בתפילה, לא שם את היד שלו ככה, יש כאלה השתבח שמו, מגיע שם באמצע הסליחות, ארוך לו, מה עושה? מוריד את הראש, שם את הטלית, בפרט יש מזגנים שלא יהיה לו קר, מגיע, מתקרבל ונרדם. לא, ככה, התנמנם ככה, כמה רגעים. שאל את הרב, אמר לו כבוד הרב, ככה הוא סיפר. אומר, ילדות הייתה בי. ושאלתי את החכם, אמרתי לו, חכם, איך כבודו התנמנם? אמר לו, אחר התפילה שסיימנו, נכנסתי לחדר שלי של הלימוד בבית. תפסתי גמרא מסכת יומה ולמדתי דף אחרי דף, עד שהגעתי כבר לכמעט דף עין, 70 דפים למדתי כל הלילה. אני לא ישנתי, אז ככה קורה שינה קצת מעייפות. אז התגברו עליי, התנמנמתי כמה רגעים. זה חכם עובדיה עליו השלום. תראה מה זה, זה גדולה, מספר הגאון הקדוש, הבעל השפע חיים, קלויזנבורג, אומר שראה את אבא שלו, אומר היה כבר תשוש, בליל יום כיפור, ראה אותו עם האצבעות שלו עושה כמו הכהן, וככה היה, וכשקם אחר כמה זמן, היה יותר מחצי שעה, לא נטל את ידיו. אומר, ואז הבנתי שלמה הוא לא נטל את ידיו? כי הוא מלמל, הוא מלמל לימוד תורה כל הלילה, אז הוא לא, אז הוא לא ישן, וכיוון שלא ישן, לא צריך ליטול את ידיו. מתי אדם צריך ליטול את ידיו? כאשר ישן, אה, לא ישן. ככה מספר הגאון הקדוש בעל השפע חיים מקלויזנבורג, שגם החתם סופר בליל יום כיפור עושה, היה עושה לתלמידיו שיעור בלכות עבודת יום הכיפורים
אגב, החתם סופר כותב על עצמו, מעולם, חוץ מיום תשעה באב, כך הוא כותב, זה היום היחיד בשנה, מעולם לא ביטלתי שיעור תורה ברבים. פורים, יום כיפור, ראש השנה, שמחת תורה, כל יום, איך כותב הרמב״ם, ולא יאבד אף לילה אחד מלילותיו. ודאי, ליל יום כיפור, יישב החכם בבית המדרש. בפרט, אנשים, ליל יום כיפור, גמרו את התפילה, מה יעשו אחר כך? ישבו בבית הכנסת, יבוא החכם, ייתן להם דברי תורה, בהלכה, אני שנים שאני מדבר עם מעלתו של רבי עקיבא, יש שנים שאני דיברתי בלכות סוכה, כל פעם, עלין פעם במניין התשובה, כל פעם בעניין אחר, אחר התפילה, בליל יום כיפור, תשב ותלמד תורה ברבים, זה דבר גדול, כי כוח של התורה, שאדם יזכה בכפרה של יום הכיפורים, יעבירו אותו שמה, בחתימה, יחתמו אותו לחיים טובים ולשלום, כוח התורה לכפר על הכל. אז שמה היו מיקירי ירושלים, לא היו ישנים כל הלילה, אז היו האנשים החשובים, אמרתי לכם מי זה האנשים האלה, בני תורה, תלמידי חכמים שהיו עוסקים בתורה כל הלילה. למה? כדי שישמע הכהן הגדול את כל ההברה שלהם, וככה לא תחטוף אותו שינה. אומרת הברייתא, וזה, כל זה היה הקדמה לראיה שאנחנו עכשיו הולכים להביא. תניא, אבא שאול אומר, אף בגבולין, מה זה בגבולין? כלומר, מחוץ לבית המקדש. מה היו עושים? היו עושים ככה להיות נעורים כל הלילה. וגם אחרי החורבן, זכר למקדש, היו נשארים כל הלילה. אלא, אומרת הגמרא, שבמקצת מהמקומות היו חוטאים. אומר רש"י, איזה חטא היה שם ביום כיפור? משחקים אנשים ונשים יחד ובאים לידי עבירה. כאשר יש מקום של יש ערבוביה, יש גברים, יש נשים והם משחקים ביחד, מה זה נקרא? זה נקרא דבר עבירה. לפני למעלה מ-60 שנה היה מורזיקני הרב עליו השלום, חכם יוסף רבי זכר צדיק לברכה, היה פה בארץ, היה רבה של שכונת הקטמונים, של קטמון. הוא היה הרב הספרדי, והרב האשכנזי היה הגאון, הרב דוב אליעזרוב. שם בשכונה היו גרים, אחרי שישיבת פורת יוסף, בעיר העתיקה, מהירדני, מה שקרה בשנת השח, אז כולם ברחו. חלק חיפשו מפלטים פה בשכונות האלה, חלק חיפשו מפלטים בשכונת מקור ברוך, חלק בנחלאות, הרבה, אפשר להגיד, הרבה מהחכמים של פורת יוסף, הלכו באותה שעה להיות איפה? בקטמון, ונשארו שם. ביניהם היה הגאון הקדוש, חכם בן ציון אתון. מורבי סיפר לי שהחכם בן ציון אתון היה מתפלל, התפלל איתו בתפילה. כל התפילה של ראש השנה ויום הכיפורים היה חזן, כל התפילות, הכל בעל פה, בלי מחזור, בלי טעות אחת, וכל התפילה היה בוכה וממרר בבכי. ולמה לא הסתכל בתוך המחזור? כי היה סומה לו עליכם. ידע כל התפילות בעל פה. היה בבגדד, הייתה תקופה שבאו וחיפשו את הבני, את התלמידי החכמים, את הצעירים, רצו לקחת אותם, לגייס אותם לצבא. וזה היה שמד לכל דבר. זה אין לך כשרות, אין לך תפילות, אין לך שום דבר. מי יודע אם תחזור, איך תחזור? מה היו עושים התלמידי החכמים, הבחורים? היו מנסים לברוח, הייתה תקופה מאוד קשה. הסבא שלי, החכם, עליו השלום, היה מתחבא בבית המדרש בעזרת נשים. למה? בעזרת נשים לא באו לבדוק. היה מתחבא שם. ואימא שלו והאחיות שלו היו כל יום בצהריים, היו הולכות בדרך לא דרך להביא לו אוכל ושתייה. אבל הרבה מהבחורים של אותו הזמן ברחו לקבר עזרא הסופר. חלקם ברחו לקבר יחזקאל הנביא. ביניהם היה, זה סבא שלי סיפר לי, ביניהם היה הגאון הקדוש חכם סלמן חוגי עבודי, זכר צדיק וקדוש לברכה. והוא סיפר לימים, ראו אותם בראש שנה ויום הכיפורים, כל התפילה, מישהו, אין לו מחזור, הרב לוקח את המחזור, מביא לו, והרב בלי מחזור. לא כמו היום, משתבח שמו, כל אחד יש לו מחזור, עם פירושים, מחזור כזה, עם שם הוויה כזה, עם מחזור כזה, יש לך אנשים, יש להם 2-3 מחזורים, כמו האתרוגים יש להם, משתבח שמו. פעם לא היה ככה. למי היה מחזור? למה היה תקנה, אגב, שהיא עד היום קיימת בערי הצפון והדרום, בהרבה מקומות, שאת התפילה של החזן, של תפילת לחש, היה השליח ציבור אומר בקול רם. למה?
בגלל שיש אנשים שלא היה בידם מחזורים ולא ידעו להתפלל. לא היה להם את המחזורים. הרב סלמן חוגי, וכך היו עוד חכמים, באים בתפילה, באים אנשים, נותנים להם את המחזור. אז יום אחד מישהו שאל את הרב, אמר לו, חכם סלמן, למה אתה מתפלל בלי מחזור? אומר, אני יודע כל התפילה על פה. כשהיינו בחורים, ברחנו כמה חודשים מהצבא, ולא היה לנו שם ספרים, רק מחזורים היה שם. אז מה אמרנו, נתבטל? לא. היינו מתפללים וחוזרים על כל התפילות של הימים הנוראים והחגים, וכך אנחנו יודעים את הפטרת יונה בעל פה, ואת הפטרה של שחרית של יום הכיפורים בעל פה, סולו סולו, בישעיהו פרק נ"ז נ"ח, כל זה אנחנו יודעים בעל פה. תראה מה זה, זה יופי. ככה היו עוסקים, מנצלים, זה מה יש. אז מה היו לומדים, כמו שמסופר על השאגת אריה, ששאלו אותו פעם, למה הרב כתב את הספר שלו, שאגת אריה, רובו במסכת ברכות? אמר, כזה אני יכול לחבר על כל השס. אבל הייתה תקופה כשבאתי לעיר, לא היה שום מסכת. רק מסכת ברכות היה שם. אז מה אני אעשה? אז כתבתי חיבור על כל הסוגיות ההלכתיות של מסכת ברכות. תראה מה זה. היו, ככה היו נעורים כל הלילה. זכר למקדש, מה היו עושים? נעורים. אבל במקום ללמוד תורה, מה היו עושים? משחקים אנשים ונשים, ובאים לידי חטאים חס ושלום. אומרת הגמרא, אמר רביי, איפה זה היה הדבר הזה שהיו חוטאים? לא כולם, לא בכל המקומות, בנער דעה. היה מקום מסוים בנער דעה, וגם לא כל נער דעה, היו אנשים בנער דעה שחטאו שם. והנה, במקום לעסוק בתורה, נשארים בלילה נעורים, תראה מה קרה. מספרת הגמרא, יום כיפור אחד, אליהו הנביא זכור לטוב, מתגלה לרב יהודה האמורה, אחיו של רב סלח חסידה. מסופר עליו בכמה מקומות בתלמוד, בברכות חפתת עמוד ב', בסנדרין צד דיזיין עמוד ב', תמיד היה לו דו שיח עם אליהו הנביא. יום כיפור, שלום עליכם רבי אליהו, ברוך הבא. אליהו הנביא הגיע, יום כיפור הגיע אליו לבקר אותו. אומר לו אליהו הנביא לרב יהודה, אתם כל הזמן שואלים למה המשיח לא הגיע. אתה יודע למה המשיח לא הגיע? כי היום, ביום כיפור, יום הקדוש בשנה, יום אדיר בשנה, יום שהקדוש ברוך הוא מוחל על העוונות שלנו, כמה בתולות השם מרחם נבעלו ביום הכיפורים. אז אתה שואל, למה הקדוש ברוך הוא לא, למה הקדוש ברוך הוא לא שלח לנו את המשיח? הנה יום כיפור, תראה איך אנשים חטאו, איך הגיעו. שואל אותו רב יהודה את אליהו הנביא, רבי אליהו, ומה הקדוש ברוך הוא אומר על זה שעכשיו הם חוטאים? יום כיפור עושים חטאים, מה הקדוש ברוך הוא אומר על זה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא מלמד עליהם סנגוריה, מלמד עליהם זכות. לפתח חטאת רובץ. הגמרא אומרת, אחד מהדברים בסוכה נון בית עמוד בית שהקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם, זה שהוא ברא את יצר הרע. נכון, הקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם בחירה, הוא לא שלל ממנו את הבחירה. אבל סוף סוף, קצת טענה יש, למה בראת לי יצר הרע? אם לא היית בורא לי יצר הרע, לא הייתי חוטא. מי אומר את הזכות הזאת של הסנגוריה? ביום הכיפורים, אחרי שחטאו בגילוי עריות, הקדוש ברוך הוא מלמד סנגוריה על עם ישראל ואומר, לפתח חטאת רובץ. רב יהודה לא מסתפק מה הקדוש ברוך הוא אומר, הוא גם שואל את אליהו הנביא, ומה השטן אומר ביום הזה על חטא כזה גדול? אומר לו אליהו הנביא לרב יהודה, השטן, לט לרשו לקטרגה, אין לו רשות לקטרג, אין לו רשות להסתין ביום הזה. הוא אומר, למה אין לו רשות? הוא אומר, תראה, השטן גימטריה 364. וימות החמה כמה הם? 365. פחות יום אחד, יום הכיפורים. ביום הכיפורים אין רשות לשטן לקטרג. אז הנה מה אנחנו רואים מפה? שאליהו הנביא אמר בגמרא במסכת יומה בדף חף עמוד א', למעלה, שהשטן לא מקטרג ביום הכיפורים אפילו שיש יצר הרע. מה מוכח מפה? מה שאלנו? האם יש יצר הרע ביום כיפור או לא? תשובה, מהראיה הזו יש. שטן לא מקטרג אפילו על עוון שאדם עשה ביום הכיפורים. מאידך גיסה, יצר הרע יש. יש לך בחירה,
התאווה לא מתבטלת ביום הכיפורים. למה שעת הנעילה היא שעה חשובה מאוד? מה הסיבה? עד כדי כך שרב מאיר שמחה מדווינס כותב בספר משך חוכמה על הפטרת וילך, אבון חילול השם שהגמרא בשלהי יומה אמרה שאין לו כפרה רק במיטה, צריך לדעת שביום הכיפורים בשעת הנעילה אפילו על אבון חילול השם אפשר לכפר. אתמול בשיעור אני דיברתי בעריכות על משך החוכמה הזה, לא פה בירושלים, מחוץ לעיר, על המשך החוכמה. על כל פנים, למה אנחנו רואים כך שביום כיפור יש כוח לכפר אפילו על אבון חילול השם? וגם זה באיזה שעה? בשעת הנעילה, לא בכל היום הכיפורים. מדוע? אחרי שאנחנו הזדקחנו, לא אכלנו ולא שתינו, ונפרשנו מהחומר, מהחומריות, ממילא אנחנו מתקדשים ומתהרים עד כדי כך שיש לנו גם כן יכולת לכפר אפילו על אבון חילול השם. ראיה שלישית רבותיי, מהגמרא במסכת מגילה, דף למד א' עמוד א', וגם זה מובא בשולחן ערוך בסימן תו רש כף ב' סעיף ב'. מה כתוב שם? מה קוראים בתורה בשעת המנחה של יום הכיפורים? יפה. קוראים בתורה בפרשת העריות עד סוף הפרשה. מדוע אנחנו קוראים בפרשת העריות? טעם אחד אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כמו שאנחנו לא מגלים ערווה, כך אתה לא תגלה את ערוותנו. טעם שני, כיוון שכל העם באים עכשיו לשמוע בתורה, אז כבר שישמעו, וביום הכיפורים הלב פתוח, אז שישמעו ויתעוררו לשוב בתשובה. למה? כי נפשו של אדם, אומרת הגמרא בחגיגה, דף י' עמוד ב' וגם במסכת מכות, דף כ' ג' עמוד ב', גזל ועריות, נפשו של אדם מתאווה להן ומחמדתן. האדם חומד את זה. נכון, הגמרא אומרת בבבא בתרא, מאותן בעריות, אבל סוף סוף, עדיין יש. איפה ראינו מאותן בעריות? הנה, ביום כיפור, ביום דף כ', ביוטט עמוד ב'. אז כיוון שעריות, נפשו של אדם מחמדתן, ביום הכיפורים אומרים את זה. כותבים תוספות, אתה יודע למה קוראים בפרשת העריות? כי נשים מתקשטות לכבוד יום הכיפורים. והן עכשיו באות, היו כל היום עם הילדים שלהם. אבל עכשיו יום כיפור, זה כבר שעת המנחה, עוד שעתיים שלוש מסיימים, כבר באות. מה, לא ישמעו סליחות? 40 יום בקושי באו לבית הכנסת, רוצים עכשיו לבוא יום כיפור. השעה האחרונה, רוצים לשמוע את התקיעת שופר. לכן קוראים בפרשת העריות. ריבונו של העולם, למה קוראים בפרשת העריות? כי אנשים מתקשטות. אם אין יצר הרע ביום הכיפורים, אפילו שהתקשטו אנשים, אני, מה אכפת לי? אין לי יצר הרע ביום הזה. תשובה, שטן לא מקטרק ביום הכיפורים, אבל יצר הרע יש ביום הכיפורים. וכך כותב מפורש האליה רבה פה במקום בסימן תברש כף ב', נכון שאין רשות לשטן להשיג ולקטרק ביום הכיפורים, אבל הוא שולט ביום הכיפורים להכשיל אנשים בעבירות. מכאן הוא מקשה גם מעיר על הרשות מעריבייל, איך הוא כתב בתשובה בסימן קוף צדי א', שיש לך עריות ביום הזה ושאין יצר הרע ביום הזה. יש לזה עוד הרבה ראיות לדבר, מהלבוש בסימן תו שקף ג' בסעיפה, מהזוהר בפרשת נוח בדף סמך ד' עמוד א', וירא דף קוף י' ד', וישלח קוף עין ד', וישב קוף צדי בו למד ג' תצווה קוף פד' אחרי סמך ג', אמור דף קוף קוף א' קוף ב', בלק דף רש ב', פנחס רש למד ב', רש ממח, רש נונה, הרבה מקורות יש בזוהר הקדוש שמביאים, גם מפרקי דרבי אליעזר פרק ממבב, שמביאים לשטן, מביאים לו את הסעיר. למה אתה מביא לו את הסעיר? שיהיה לו מים אחרונים. מה צריך מים אחרונים? מה הוא צריך שוחד? כך כותב גם בספר אגודת אזוב של רבי יצחק האזובים לפני 600 שנה. למה הוא צריך שוחד? על כוחך שהוא קיים ביום הזה, אלא מה? שמים אותו בצד שהוא לא יכול לקטרג. אז ראינו מפה יסוד גדול. יש עוד כמה ראיות לדבר הזה, אבל הגיע הזמן אז אני מסיים בזה. שרואים מכאן שיצר הרע יש ביום הכיפורים, אבל אין רשות לשטן לקטרג. אם אין רשות לשטן לקטרג, זה סימן שאנחנו יכולים עוד יותר לבוא ולהתקרב ולשוב אליו בתשובה. מצד שני, תוקף קדושת היום שיש יצר הרע. אדרבה, אומר הרב מקלויזנבורג, אז היצר הרע הוא עשית רע אחר, רוצה לחגוג פי שתיים, היא רוצה לקחת את החלק שלה. אז ביום כיפור צריך זהירות יותר במחשבות נקיות. השם יעזור, נזכה כולנו בעזרת השם לחתימה טובה
ובעזרת השם לתשובה שלמה וגאולה קרובה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשי אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. וכך יבלע מתורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.